מה עשית לילדים? תתבייש! תתבייש! כך זה נראה היום סמוך לבית משפט השלום בירושלים. עשרות הורים ותומכיהם רוטפים אחרי המלמד, שעל פי החשד פגע מינית בילדים כבני חמש, בגן שבו לימד בעיר. המלמד נעצר לפני כחודשיים בעקבות תלונה של אחת האימהות בגן, ובהמשך עלה חשד כי ילדים נוספים נפגעו. קיבלנו ככה איזושהי הודעה לא ממש מתורגמת לעברית, לבדוק על אלימות מילולית וגם פיזית בילדים, וגולת הכותרת זה בעצם המעשה פדופיליה של הרבה. גיליתי שהבן שלי היה חשוף למעשה פדופיליה חמורים, להשתקה מצד הגננות. אלא שמאז זהותו אסורה בפרסום, והוא כבר שוחרר ממעצר. אני אפילו לא מאמינה שבארץ ישראל, שבמדינה שלנו, יכולים לעשות דבר כזה. שהבן אדם, אפשר להסתיר אותו, והוא משוחרר, וילדים יושבים עכשיו בבית, משפחות הרוסות. היום נערך דיון בבקשת ההורים וכלי התקשורת להסיר את האיסור על פרסום שמו. כל המצב הזה הוא, לדעתי, הזוי. הבקשה הוגשה בעצם ב-14 לאפריל, ורק היום בעצם נקבע דיון לטענת של השופט. הייתה איזה מעין תקלה. הבקשה הלכה לאיבוד בין שני השופטים. מחאה שכזאת בחברה החרדית, ובמיוחד כאן, בבית משפט השלום בירושלים, היא לא מחזה שגרתי, והיא מעשה די נדיר. ההורים, בפרט כאן ובחברה החרדית, כבר לא רוצים לשתוק. וגם כאן הם דורשים את הצדק ולפרסם את זהותו של אותו מלמד שחשוד בעבירות מין בילדים שלהם. אנחנו כבר לא נסתיר את הפנים שלנו ולא נסתתר. מי שצריך להסתתר זה הבן אדם שנמצא פה למעלה, ושאנחנו מקווים שהשם שלו יפורסם, ובעקבות זה אנשים, ילדים אחרים שנפגעו, יוכלו לבוא ולהתלונן. הוא עבד בעוד מקומות, הוא נתפס גם לפני חצי שנה על מעשה פדופיליה ושוחרר בחסות המדינה. כעת ההורים ממתינים להחלטת בית המשפט, שצפויה להימסר בימים הקרובים.